בסך הכל רצית לשתות כוס מים, אפילו ממכונה. אז אתה קורא באיזה סעיף מתוך אלון למשתמש. בכל מקרה שיש הודעות בדבר מחדל תברואתי, יש להרתיח את מי השתייה. לאחר שהוסר המחדל, אנו ממליצים להחליף את הסנן. להחליף את הסנן? תנו לי לבדוק את זה רגע. שלום, זאת אמא שלך. מי זה? אמא, זה גוטליב. תגידי, אני לא שמעתי חדשות היום, היה אצלנו מחדל תברואתי באזור פתח תקווה? מה? זה פשוט כתוב אצלי באלון, אז חשבתי... למה צריך לחשוב פעמיים לפני ששותים כוס מים? חוזרים לנביעות, מים מינרליים טבעיים מבטן האדמה. נביעות.